אוקיי, הנה מתכון לקוסקוס מהמם. שמים את כל הקוסקוס בקופסה. אוקיי, בני על הידיים שלי, אז אני לא יכולה לעשות הרבה פעלולים. קצת שמן. רגע, לפני שמערבבים, מלח. שמים מלח. מעולה. ועכשיו מערבבים טוב טוב, שהשמן יגיע לכל הקוסקוס. ועכשיו מים קרים, אפשר מהברז אבל קרים, אוקיי? בגלל שהמים לא חמים, הקוסקוס לא נדבק אחד לשני, והשמן משאיר שזה יהיה אחד אחד. מה קרה? קיבלת מכה בבן? חיה. הנה, ככה, קצת מעל. אתם לא... תראו את התוצאה של השף. יודפת. אני שולח לך עכשיו שלושה דגמים. טאם טאדאדאם. נסתכל עליהם. אנחנו לא מדברים מספיק. במקום להרגיש שלא מבין מה היא מתלוננת. תאמר לעצמך את המילים הבאות. אשתי אוהבת אותי, והיא מרגישה.